אין לו משהו, זהו וזהו. הבנתם? זה מי מהותו. אבל הרצון זה כמו, זה גם, גם הקיום זה מהותו של אלוהים. תחושת הקיום, לא? כמו שאתה אומר שהרצון... נכון, נכון, אבל זה לא מהותו. יש את המהות הראשונה, שבה זה אחד מוחלט, שאין דבר כזה קיים, אין דבר כזה לא קיים, אין דבר כזה עושה, אין דבר כזה לא עושה, אין שום דבר מוגדר. אבל אתה אומר שהרצון זה מהותו של... לא רק מהותו, גם זה שהוא יודע שהוא קיים, זה ממהותו. גם זה שהוא קיים כמשהו נפרד, זה ממהותו. הכל זה ממהותו. אז מה השאלה? אין שאלה, חגי, אנחנו מנסים להבין. הבנו שכשאלוהים מתבונן לתוכו פנימה, אז הוא מגלה שרצונו וזה שהוא יודע שהוא קיים, זה מצד אחד לא נגד רצונו, אבל לא כרצונו גם כן, אבל מצד נוסף הוא גם מבין שהכל זה מהותו. אני, זה המהות שלי. בין אם תגיד שעשיתי, ובין אם תגיד שעשיתי את זה בלי לעשות את זה. אני תגיד שרציתי, ואני תגיד שלא רציתי, לא משנה. אבל זה אני. זה, יש לי איזה שייכות עליך, זה לא סתם כאן, זה אני. כי אני הראשון. אוקיי, ואצל איך שלא עוד זה? ואצל אלוהים? תקרא אותם את הפסקה הקודמת. מצד אחד? כן. מצד אחד הוא לא יכול להיות כרצונו של אלוהים. כי מנקודת המבט שלפני רצונו של אלוהים, עוד לא היה לו רצון לרצות את רצונו. אבל גם לא היה לו ניגוד רצון, או רצון שלא לברור את רצונו. וגם אם זה לא כרצונו, עדיין זה במהותו. ובכל מקרה זה לא נגד רצונו, כי עוד לא היה לו שם רצונו. כאילו, נכון, זה לא כרצונו, אבל זה גם לא נגד רצונו. אבל זה במהותו. אוקיי. זה קיים, אבל זה לא קשור ברצון או לא רצון. זה מראה לכם, וזה מראה לכם שקוראים פסקה, מנסים להבין. קוראים אותו עוד פעם, מנסים להבין, קוראים אותו עוד פעם, ואז רואים שזה קדום. אוקיי, ואצל אלוהים. אצל אלוהים, הכל קורה בפחות מרגע אחד. הוא לא צריך לרצות כדי שהדבר יקרה, אלא הדבר קורה תוך כדי שהוא רוצה. ואין שום הפרדה בין הרגע של הרצון לבין הרגע של העשייה. כך שאפשר לומר שאין שום רצון כלל, כי הרצון והתוצאה באים בו זמנית. ועל כן... ואם כן... ואם כן, האם זהו רצון עצמי או לא? וכמובן כנ"ל, מאיכן מגיע הרצון וכל שינוי הרצון שיש אצל אלוהים. יש פה עוד התבוננות מסוימת, אז ההתבוננות הראשונה הייתה, אתה כאלוהים תנסה להתבונן מה גורם לכך שתרצה. ואז אתה אומר, אין בעיה, הכל כרצוני וזה אוקיי, אבל אתה מבין שזה לא רצונך שתרצה, וזה גם לא נגד רצונך שתרצה, אוקיי? זה ניטרלי, אבל יש פה עוד שאלה מעניינת, עוד נקודת התבוננות. אצל אלוהים, הכל קורה בפחות מרגע. מה זאת אומרת? אצל בן אדם, יש לו אני רוצה ואני עושה. שני רגעים. אצל אלוהים, שהוא רוצה זה עוד לפני שיש את הזמן בכלל. זה עוד לפני שיש זמן למקום. כאילו זה הוא רוצה את הרצון ואת העשייה ואת ה... כאילו זה בבת אחת, הרוצה והעושה נמצאים על אותו... סקאלה של זמן. על באותו רגע, באותו רגע, באותו מקום. זה לא שאצל בן אדם יש אני רוצה, אני עושה. זה בשני רגעים שונים. אצל אלוהים אין אני רוצה, אני עושה. זה לא קודם רציתי ואחר כך עשיתי. כי זה תוך כדי שהוא רוצה, זה קורה. עכשיו זאת אומרת... עכשיו, יש לי שאלה. זה מקבילי ולא תורי. יש לי שאלה. בן אדם שכל מה שהוא רוצה קורה, אבל הוא רוצה את זה תוך כדי שזה קורה. מה אמרת? בוא נניח שיש בן אדם שכל מה שהוא רוצה קורה, אבל הוא רוצה את זה תוך כדי שזה קורה. אני אסתכל עליך אם אתה מדבר. תוך כדי שאתה מדבר, אני רוצה את זה. בו זמנית. לא, בוא נניח, אתה אחרי שאני מדבר, אתה רוצה את זה. אתה אומר, הוא דיבר ואני רוצה את זה שהוא ידבר. בוא נניח שאתה אלוהים, ואתה אומר, אני רוצה את זה, את הכל. עכשיו, אתה כל הזמן רוצה את זה, כאילו, אתה 24 שעות ביום רוצה את זה, ואתה 24 שעות ביום עושה את זה. כאילו, זה במקביל, בו זמנית. זה הבדל בין מקבילי לתורי. יש בן אדם שאומר, תראה, אני רציתי לאכול ואני אוכל. יש בן אדם שאומר, תראה, אני לא רציתי לאכול, אבל תוך כדי שאכלתי רציתי לאכול. אבל זה תמיד תוך כדי. עכשיו, השאלה היא בן אדם, בוא ניקח את הדוגמה הזאת. יש בן אדם שאומר, תראה, אני רציתי לאכול והלכתי לאכול. מה אני בחרתי, נניח? יש בן אדם שאומר, תראה, לפני שאכלתי, לא רציתי לאכול. לא היה לי רצון לאכול. עכשיו אני אוכל, אני רוצה לאכול. אז האם אנחנו נאמר שהוא בחר לאכול? האם הוא בחר לאכול? כי אפשר להגיד, לא. אם לפני שהוא אכל הוא רצה לאכול, אז הוא בחר לאכול. אבל אם לפני שהוא אכל הוא לא רצה לאכול, ורק תוך כדי שהוא אוכל הוא רוצה לאכול, אז הוא לא בחר לאכול, הוא רוצה שהוא אוכל, אבל הוא לא בחר לאכול. כי הרצון לא כדאי רצון. אבל אין משמעות לבחירה. מה שבאתי לומר זה שאם אתה רוצה
תוך כדי שאתה עושה, וזה לא רוצה ואחר כך עושה, אלא רוצה ועושה זה בו זמני. אבל שוב, גם זה מעמיד על השורה. אז מצד אחד אפשר לומר שאתה עושה רק את מה שאתה רוצה, אבל מצד שני, אתה לא באמת עושה מה שאתה רוצה, כי זה לא אתה רוצה ועושה. כאילו זה הרצון והעשייה זה מקבילית. אין לזה משמעות אז בעצם. אז מה אתה רוצה להוציא מפה? שכשאתה חי תמיד על פרספקטיבה כזאת, אז אי אפשר לומר שזה הכל כרצונך, ואי אפשר לומר שהכל נגד רצונך. אי אפשר לומר שיש לך בחירה, ואי אפשר לומר שאין לך. כי מה זה בחירה? מה הסברנו בהתחלה? בחירה פירושו אני רוצה, ואחר כך אני עושה. אז אומרים, בחרתי. נכון זה מה שהסברנו מה זה בחירה? רוצה ועושה. אבל אם אני רוצה תוך כדי שאני עושה, אז מצד אחד זה מושלם. זה יותר מושלם, יש אחד שהוא רוצה ואחר כך הוא עושה, אז הוא חווה חסר. קודם רצה, לא היה, לא, עכשיו הוא עושה, הוא חווה שלמות, אז הוא חווה חסר. ויש אחד שאומר, לא, אני תוך כדי שאני רוצה זה כבר קורה. ופחות מרגע, אלוהים אומר, אני כשאני רוצה זה קורה, זה בו זמנית. אין אצלי חוות חסר, אני רוצה וזה קורה בו זמנית תמיד. אז מה שייך לומר שבחרת? כאילו, מתי הספקת לבחור? מה שייך לומר שאתה רוצה? לא, אני רוצה, נגיד, כן, גם אפשר לומר שאתה רוצה. זה לא על בסיס זמן. גם, לא, אבל נגיד שהוא רוצה, נגיד שהוא רוצה. זה של ההפשה אולי. אבל זה לא רוצה לפני. כי בחירה, כל הזמן של בחירה, זה, היו לי שתי אפשרויות, יכולתי ככה, יכולתי ככה, ואז בחרתי. אבל פה לא לך שתי אפשרויות. אתה תמיד יש אפשרות ותמיד אתה רוצה אותה. אז אתה יכול להגיד שהכל זה כרצונו, אתה יכול להגיד ששום דבר זה לא כרצונו. כי משהו יוצר, כאילו תמיד תרצה, נגיד שאתה תמיד רוצה את מה שקורה. אז אתה יכול להגיד שזה, אז אתה יכול להגיד מצד אחד, תראה, זה תמיד כרצוני, זה מושלם. אבל מצד שני, לא רציתי את הרצוני ואת המציאות. רצוני והמציאות, למרות שמתאימים, נוצרו. בלעדיי. אבל אני גם לא רציתי שהם יווצרו. אז איפה אתה? אתה מתבונן. תקרא עוד פעם. אצל אלוהים. אצל אלוהים הכל קורה לפחות מרגע אחד. אבל אוקיי, כי בעיקרון באין סוף, אתה לא, יש הרבה סיבות למה זה קורה פחות מרגע אחד, אבל תזכרו כי אין הגבלה. כשאין הגבלת כוח ואתה אף פעם לא חסר, אתה לא רוצה ואחר כך עושה, אתה לא חסר, אין לך דילי. זה בזמן אמת כאילו. על ה... לא על המילימטר, תוך כדי זה קורה, במקביל. אוקיי. איך אתה יודע שזה קורה? איך בכלל יש מישהו שיודע אם זה קורה? אז איפה יודע שזה קורה? כאילו, מה שאתה מתאר, יש אני יודע? אתה יודע ורוצה ועושה הכל בו זמנית. אוקיי, והוא? והוא לא צריך לרצות כדי שהדבר יקרה. אלא הדבר קורה תוך כדי שהוא רוצה. שזה מלך אמיתי. שהוא לא צריך לרצות וזה קורה. זה קורה תוך כדי שהוא קורה, אוקיי. ואין שום הפרדה בין הרגע של הרצון לבין הרגע של העשייה. כך שאפשר לומר שאין שום רצון כלל, כי הרצון והתוצאה באים בו זמנית. ואם כן, האם זהו רצון עצמי או לא? נכון, אז אתה רגע, זה נקרא שהוא רוצה את זה או לא רוצה את זה? כי בצד אחד תמיד רוצה את זה, אבל בצד שני, זה לא שהוא רוצה ועושה. אוקיי, וכמובן כנעד. כמובן כנעד, מאיכן מגיע הרצון? זה כמו, זה כמו, אם כל מה שקיים, זה רק בגלל שאתה רוצה, זאת אומרת, כל מה שקיים, זה רק בגלל שאני רוצה שזה יהיה קיים. זאת אומרת שהקיום של הדבר הוא הרצון. אבל זאת אומרת שכשאתה רוצה זה קיים. אתה יודע למה זה קיים? כי ככה אני רוצה. אני רוצה, למה יש פה קיר? כי אני רוצה שיהיה פה קיר. זאת אומרת, אם אני מפסיק לרצות, אין קיר. אני רוצה, יש קיר. עכשיו, אז אם זה אומר שאני בוחר שיהיה פה קיר, זה לא שאני רוצה ואין קיר, ואז אני עושה אותו. אני פשוט קיים, ובתוך הקיום הזה, פתאום אני רוצה שיהיה קיר, ובו זמנית גם יש קיר. זה אומר שאין מחשבה. לפני אין, אחרי כן יש. קיים אחד, ומתוך האחד הזה יש רצון ומחשבה וקיר, והכל בו זמנית. בו זמנית אתה רוצה את הקיר, אתה חושב על הקיר ויש קיר, בו זמנית. אתה מודע אין באותו אחד, כאילו משהו יוצא לך אותו הרצון. נגיד לדוגמה בחלום, שנייה, נגיד לדוגמה בחלום, זאת אומרת, במציאות, עכשיו אתה יכול נגיד ללכת לחשוב על החנות, אתה פשוט הולך לחנות, אתה חושב על החנות. אבל בחלום בלילה נגיד, אתה כל הזמן עושה פעולות, אבל כשאתה מסתכל עכשיו שכל אחד ואחד מסתכל מפה על החלום שלו בלילה, אתה באמת בחרת איפה להיות? אתה בחרת מה לעשות? אתה קולט שפשוט נכנסה לך מחשבה והיית שם. נכון. אתה כל כולך היית בחוויה שזה מה שאתה רוצה.
רוצה, כאילו היית בחוויה שזה המקום שלך. שמה אתה היית ב-100% הזדהות עם זה שאתה שם. אתה לא אמרת רגע, הגעתי לפה. כאילו כשהיית, נגיד פתאום עכשיו אתה חולה, אתה בסין, אתה לא אומר רגע, הגעתי לסין. זאת אומרת, אני בסין, אני נמצא בסין. אבל כשאנחנו מסתכלים מפה על החלום, אתה היית בסין, היית שם, פתאום אתה בסין. איך היית בסין? עכשיו, כשהיית שם, אתה חווית שאתה בסין, שזה אני רוצה, כאילו אני בסין עכשיו. אתה במציאות הזאת, אבל, נוצרה המציאות והחוויה שלך הייתה נוצר בו זמנית. בלי בחירה ובלי רצון. מצד אחד, זה לא, מצד אחד, אתה בחלום לא אומר, טוב, תקשיב, סיימתי לחלום על זה, בוא נחלום עכשיו לסין, כי זה כבר לא חלום. נכון? אם בחלום, כשאתה בסין, היית יודע שעכשיו אתה תכנת להיות בסין, אתה יודע שאתה, אני עכשיו אתה, אתה יודע, אני עכשיו עצרתי, תכנת להיות בסין. אז זה כבר לא חלום. נכון? כי כל המהות של החלום, שאתה חושב שזה אמיתי. כן, זה כל כך אמיתי שאתה חושב, שאתה פתאום חושב שהורגים אותך, או מה, שאתה פתאום אתה נבד ואתה לא מעלה. לא רק זה, אתה גם חושב שהיית שם הרבה זמן. נגיד שבחלום חלמת על 3 מקומות, שהיית במקום השני או השלישי, אתה לא זוכר שאתה נמצא פה רק חצי דקה. אתה מבחינתך נמצא פה כבר המון זמן, כי אתה לא יודע מה זה. עכשיו, אם היית זוכר, רגע, מה זאת אומרת, אני עכשיו רציתי להיות פה, אז אני, אז מה, אני רק חצי דקה פה, אבל זה לא אמיתי. הבנו? אז איפה האמת? פה בחלום. האמת נמצאת. אוקיי, נמשיך, יאללה. וכאשר האדם... בספר. נמשיך, וכאשר האדם... כאשר האדם מתבונן בכל זה, אז הוא רואה את האמת, שהוא לא באמת אלוהים, אלא שטן. פה. אוה! וגם כאלוהים, וגם הוא כאלוהים... כי יש הפרדה בין רצונו של האדם כאלוהים לבין אישיתו העצמאית. לבין התודעה העצמית וכו'. כי כל הזמן שיש חוויות אני, הרי שיש תחושה של נפרדות, ועל כן, ואם כן, האני הוא לא אלוהים האמיתי. כי? כי אלוהים האמיתי הוא ההוויה הראשונה באמת. וכאשר יש רק הוויה אחת שממלאת את הכל, לא שייך שום אני ולא אני. כך שאם יש אני כלשהו, הרי זהו השטן, דהיינו נפרדות. זאת אומרת, חשבת שאתה אלוהים, אבל אז אתה מגלה שאתה לא הראשון, אז אתה השטן במרכאות, כי אתה בעצם הנפרדות. הבנו? ואז, עמוד 174, ואז האדם כאלוהים מתבונן פנימה על הרצון של, עצמו כאלוהים, ועל אישותו העצמית כאלוהים, והוא רואה את האמת, שבאמת הרצון והתודעה והאישות וכל מה שנפרד מהם, הכל זאת אישות אחת. ואין... שאין? שאין שם שום תודעה עצמית, ושום רצון עצמי, וכולי כלל. כן, ואז? ואז על ידי ההתבוננות הזאת. כאשר היא מגולת מבט של אלוהים עצמו, שמסתכל פנימה אל תוכו, אז האדם חווה את האחדות האמיתית, שהכל אחד ממש. ואז הוא הופך להיות אלוהים האמיתי באמת, שהוא האחדות האמיתית, שאין בה שום הפרדה כלל, ואפילו תודעה עצמית אין לה. יפה, תעצור. אז מה אמרנו? אמרנו כזה דבר, אחרי שתהיה אלוהים, אתה תשאל את עצמך רגע, זה שהראשון קיים, הבנתי. אבל למה אני יודע שאני קיים? למה אני רוצה, למה יש לי רצונות? ואז אתה תגלה שבעצם אתה השטן. למה אתה השטן? יש גם לזה כמובן פרקים שלמים שמסבירים, אבל למה אתה השטן? כי אתה לא הראשון. אתה הסתרה של אלוהים. תראה, למרות שהייתי בטוח שאני אלוהים, אבל אני, כל זמן שאני יודע שאני קיים, זה שאני ולא אני. כל זמן שיש אני רוצה, זה שניים. אני זה אחד, והרצון שלי זה אחד, וההוויה שלי זה אחד. נכון שזה במהותי, אבל אני עדיין לא מזדהה עם הראשון עצמו. כי זה עדיין לא הראשון הראשון. ואז אתה מגלה שאתה בעצם השטן. מה זאת אומרת השטן? הסתרה של הראשון. אז לא השטן, לא מוכן את השטן. עכשיו עניתי. כי שטן פירושו הסתרה של אלוהים. מה זה שטן? מי שמסתיר את אלוהים. כשאתה כאלוהים אומר אני קיים, אתה בעצם מסתיר את אלוהים האמיתי. כי האמירה אני קיים, אני רוצה, זה הסתרה של האחד המוחלט שאין בו אני רוצה לא רוצה. למה אין עוד אחד? עוד אלוהים אחורה אלוהים הזה? יש. ואז, כשאתה, למה אין אחד לפני האחד? לא, אולי יש אין סוף. עד שאתה מגיע רגע, ואז אחרי שאתה מבין שאתה בעצם השטן, דיינו, שאתה אומר שזה גם כבוד גדול, אתה יודע, גם את השטן זה כבוד גדול, כל כרצונך, זה לא דבר פעוט. יש פה בספר משהו שאומר, יש אלוהים שחושב שהוא שטן, ושטן שחושב שהוא אלוהים. יש בזה גם זה היבטים.
בכל מקרה, הרעיון הוא שאתה כאלוהים שאתה מתבונן פנימה על התודעה העצמית של עצמך ועל הקיום שלך ועל זה שאתה יודע שאתה קיים ועל הרצון שלך, כשאתה מתבונן פנימה אתה בעצם רואה את מה שבאמת היה לפני הכל, את האחד האמיתי, את האחד האמיתי שבו אין הבדל בין התודעה לרצון, למה שאני חושב עליו, למה שחשבתי עליו, לאתמו, אין שום דבר, שום דבר, שום דבר. וכשאתה חושב על זה, אז אתה נעלם. מה זאת אומרת נעלם? הכוונה שאתה מתפרק כאילו, אין אפשרות לחשוב על זה, וגם יש היום בחוויית הנפרדות. כשאת מתבוננת פנימה, בסוף מגלה שאת אלוהים, אז כאלה אם את שואלת ומי ברא אותי, ולמה אני רוצה ולמה זה, ואז אתה מתבונן עוד פנימה, אז אתה מסתכל בעצם על הראשון, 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 וזה נקרא אלוהים האמיתי, במרכאות. הכוונה היא על המקום שבו אין הבדל בין הרצון שלי, לישות שלי, לתודעה שלי. אין הבדל, לא אמרתי, כלומר, שאין הבדל. יש מה שאתה רוצה, רק אין הבדל. יש הכל. יש ישות, יש תודעה, זה, אבל אין הבדל ביניהם. עכשיו, מה זאת אומרת? אם יש אותם, אין הבדל ביניהם. בראשון לפני כל המציאות, בראשון בראשון באלוהים האמיתי, יש שולחן ויש ספר ויש זה ויש זה, יש הכל. אבל אין הבדל, שום הבדל בין הספר לבין היד. אין שום הבדל. אתה אומר, רגע, אם אין שום הבדל ביניהם, אז למה אתה אומר שיש ספר ויש יד? מה שאני מנסה להבין. נכון. אני יודע שזה, זה מה שלכן אתה לא מבין. זה בדיוק הסיבה, למה אתה, לא, למה אתה חושב שאתה לא אלוהים האמיתי? כי אתה לא מצליח להבין. אתה אומר, אם אתה אומר לי שזה ספר וזה יד,